ליטוף קטן. כתבה ריקי זקן. קומי אמי, נקי דמעה מעיני. קומי אמי, הדמעות צרקות מעצמן. לטפי ליטוף קטן. רק ליטוף קטן והכאב יחלוף. רק ליטוף קטן יעשה לעצב סוף. קומי אמי, את העצב אשתיקי. ליטוף קטן העניקי. את הדמעות נקי. ואהיה שוב שמח ולא נעלב. גם בלי כוונה זה כאב. תני לי לרגע להרגיש נאהב, ויותר לא אכאב. רק ליטוף קטן, הדמעות צועקות מעצמן. ליטוף קטן.